היה ברור שזאת מחלקת שווים ולא מחלקת חטופים, ובהיבט הזה היה ברור שהקונספט פה הוא קונספט חדש גם, שבאמת לא היה ולא כל כך היה מאיפה ללמוד אותו, שבשנייה שהם יחזרו מעזה, המקום הראשון והאנשים הראשונים שהם יראו זה אנחנו, היה ברור שזאת הולכת להיות איזושהי קפסולת מעבר בין השבי לחופש, והיה ברור שזה גם לא ייגמר באשפוז ובשחרור. כן. והיה צריך לבנות את כל המסלול הזה. היי חברות, שלום לכולן. אני מעיין אורן, ואתן על פודקאסט קראו לדוקטור, שמביא לכן את הסיפורים של הרופאות הכי מעניינות ומעוררות השראה בישראל. אנחנו נמצאות בימים של תקווה וציפייה ענקית. נחתמה עסקה והחטופים בדרך הביתה. את הפרק הזה הקלטנו ביולי 2025, 6 חודשים אחרי שחזרו התצפיתניות שטופלו במחלקה של פרופסור נועה אליקים רז, ולפני 3 חודשים בעצם, לפני שחוזרים כל שאר החטופים. אני מתרגשת להעלות את הפרק הזה דווקא עכשיו, כשהוא מרגיש רלוונטי ואופטימי מתמיד. בפרק אני מתארחת אצל פרופסור נועה אליקים רז, מנהלת מחלקת השווים בבית החולים ביילינסון. שם היא גם מנהלת את מחלקה פנימית ה', ניהלה את מחלקת הקורונה, וראשת התוכנית 6-שנתית לרפואה באוניברסיטת תל אביב. על כל הדברים האלה אנחנו הולכות לדבר היום. בואו נתחיל. טוב, אז שלום. שלום. שלום פרופסור נועה אליקים רז. אהלן. כיף לי להיות פה. מה שלומך? בסדר. אז איך היה היום שלך? רגיל, יום רגיל, מחלקה, חולים. את עושה המון דברים. בין היתר את מנהלת את מחלקה פנימית ה' בבית חולים ביילינסון. פה אני מנהלת בביילינסון את מחלקה פנימית ה', שזה באמת מה שאני עושה ומה שאני אוהבת לעשות, וזה התפקיד המרכזי. וחוץ מזה אני עושה עוד המון דברים שאני אוהבת. אני ראשת התוכנית 6-שנתית בפקולטה לרפואה, שזה משהו שאני מאוד, אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב, וזה ממלא חלק גדול גם מהזמן. ובשנתיים האחרונות אני בתוך סיפור השווים, כן. ואני מנהלת את מחלקת השווים בביילינסון, שזה גם תפקיד ענק, ואחד הזכות הכי גדולה שהייתה לי מקצועית, זה בטוח. כן, מטורף. אני עושה עוד דברים, את יודעת, אני מגדלת את השלישייה הזאת. כל מיני דברים. חשבתי שזה שישייה בהתחלה. לא. איזה 6 תמונות, אפשר להתבלבל. אוי, הם נורא חמודים. איך קוראים להם? מאיה, בת 16, נוגה, שעולה לכיתה ז'. זה תמונות לא עדכניות, צריך כאילו לעדכן קצת את התמונות. כן, צריך לצלם, לפתח. כן. וברק, שעולה לכיתה ב', וואו, לא ככה. מתוק, בהצלחה. טוב, את יכולה לספר לי קצת איך הגעת למקום שאת נמצאת בו היום? זו שאלה קשה, איך הגעתי לאט לאט בצעדים קטנים, ובלי תמיד להתכוון. אני חושבת שבכלל לא ידעתי שאני יוצאה תרופה, את יודעת, החיים גלגלו. איך גילית? איך גיליתי? לא בטוח שגילית. אולי עוד לא גילית. לא. קודם כל גדלתי בבית שיש בו הרבה רפואה ורופאים. מה שדווקא לא גרם לי לחשוב שאני רוצה להיות רופאה, אבל שמעתי המון רפואה סביבי, ותמיד הייתה את השפה הזאת בבית, שאתה יושב ביום שישי ולא כל כך מבין מה נאמר סביבך, ותמיד רציתי להבין, זה כן. ותמיד זה היה נראה שהם נורא מתלהבים ומתעניינים, ואני חושבת שזה היה הצעד הראשון של החשיפה שלי לפחות. אבל דווקא בכלל חשבתי שאני הרופאה, היו המון מחשבות בראש, והיה לי מחסום גם פיזי כזה די משמעותי, אמרתי שאני לא אוהבת דם, לא אוהבת לראות דם, אפילו לא הייתי מאלה שמתנדבים במד"א, פרמדיקים, והיה איזשהו סוף שבוע שממש כבר הייתי צריכה להירשם, ללימודים. כבר זה כן היה על הפרק. כן, אחרי צבא, והתלבטתי, עשיתי ביולוגיה וכימיה בתיכון, מאוד אהבתי, אמרתי, אני הרופאה, אני לא מסוגלת להתמודד פיזית, ואז אבא שלי, אני לא אשכח, הביא ציוד ללקיחת דמים הביתה, הושיב חבר שלו בבית, ואמר לי, נועה, בבקשה, תקחי דם, ואז ככה עברתי את המחסום, והחלטתי שאני הולכת על זה, אבל באמת, אני חושבת שהרבה נספג, אבל
כמו כל, יש המון צעדים, אני חושבת שבמקצוע שלנו, שזה הדבר אולי הכי מדהים במקצוע הזה, כל הזמן נפתחות דלתות. אתה כל הזמן, אתה אפילו לא יודע כמה בחירה יש כשאתה בשלב שלכם, אבל זה לא נגמר, זה עוד ועוד ועוד דלתות, וזה דבר מדהים, כי אתה אף פעם לא, אתה תמיד יכול לזוז, להתקדם, לשנות, וגם להישאר. ובתוך החלונות האלה, אני חושבת שאתה מתגלגל מצד לצד, זה לא שאתה מההתחלה חושב על הסוף, זה לא ככה. ספרי לי קצת על הדלתות האלה. זה מקצוע שמלא במקצועות אחרים בתוכו, כי יש הוראה. הוראה זה מקצוע שלם שהוא בתוך המקצוע שלנו, אנחנו מחויבים, בעיניי אנחנו מחויבים לעשות אותו, וזה מקצוע. ויש חינוך. מה זה חינוך? חינוך זה כאילו בא מהבית, אבל כשאתה מנהל מחלקה, אתה מחנך מתמחים, אתה באמת, וניהול זה מקצוע נוסף. אז קודם כל יש המון מקצועות, ואתה יכול להרחיב וללכת להמון כיוונים, זה לא מפסיק, הבחירות לא נגמרות. אז למה בחרת להתמחות דווקא ברפואה פנימית? קודם כל, אני חושבת שהרבה מהבחירה, לפחות אצלי, הייתה, כשהסתובבתי בתור סטודנטית, היו המון מקומות שבאמת, אני זוכרת עצמי בחדרי לידה מאושרת, למשל. עוברת מלידה ללידה, ממש כאילו, כמו שעות אל תוך הלילה מאושרת. אבל בכל זאת שהסתכלתי על זה, אז לא ממש הרגשתי ששם אני יכולה להיות. ואני חושבת שכשהגעתי לפנימית, אז אני הרבה פעמים אומרת גם לסטאג'רים ולאנשים שמתלבטים, אני אומרת הרבה פעמים שהמקום בוחר אותך, כאילו אתה מגיע למקום ואתה מרגיש שפה אני מתאימה, כאילו כשהגעתי לפנימית הרגשתי שצורת החשיבה שם, הרגשתי שאני חושבת ככה, הרגשתי בבית, הרגשתי שאנשים הם אנשים שאני יכולה להמשיך איתם הלאה, הרגשתי איזושהי התאמה כזאת, ויש, אין מה לעשות, במקצועות השונים יש משהו אישיותי קצת שונה, ואתה, אני חושבת שנורא נורא חשוב להסתכל על האנשים, דווקא על הבכירים, ועל איך המקצוע הזה נראה בהמשך החיים, והרגשתי שפה אני צריכה להיות, כאילו, זה אפילו לא הייתה כל כך בחירה כמו שזה התאים. שזה ממש בול בשבילך. הרגשתי שזה פשוט מתאים. מאוד אהבתי את העניין הזה שיש חידות שצריך לפתור. כן, זה ממש חידתי. זה האוס, כאילו. כן, זה אגב גם בזיהומיות, בתת שבחרתי בסוף, יש משהו מאוד של לפצח את החידה, המון חשיבה רוחבית כזאת, אהבתי את זה שאתה בעצם רופא, כמו שדמיינתי שזה רופא, אז זה רופא. כן. כשאני דמיינתי רופא, זה אף פעם לא היה כירורג, או דמיינתי מישהו שאתה מספר לו את הבעיות שלך, והוא אומר לך מה יש לך. נכון. אז נכון, כן. זה כאילו הרפואה בצורה הכי קלאסית שלה. כן. כן. ואז הלכת לזיהומיות. אז גם פה, זה לא שידעתי כל ההתמחות בפנימית שאני אהיה זיהומולוגית, בכלל לא. להפך, זה אפילו לא אחד הדברים הראשונים שחשבתי עליהם, אבל גם פה בעצם דווקא דרך הייתה במחלקה רופאה בכירה שהייתי מאוד קרובה אליה, והיא הלכה לזיהומיות, והיינו בקשר מאוד טוב, ודרכה גם ראיתי את צורת החשיבה, והסתכלתי עליה ואמרתי כאילו זה משהו שאני רואה את עצמי עושה, מאוד מאוד אהבתי את הרוחב של זה, את זה שזה אפילו מגדיל את ההסתכלות מפנימית, כי אתה מסתכל על כל בית החולים, אתה פשוט מסתובב ורואה הכל, זה מין מבט על כזה על בית החולים, אתה בממשק נורא גדול עם המון אנשים, אתה בעצם עוזר להמון מקצועות, אתה כמעט לא מפריע, זאת אומרת, זה מקצוע שבו יש משהו במקצוע כזה שאתה יועץ. אני באתי בשביל לא להפריע. לא, שואלים אותך, אתה עוזר, כולם נורא שמחים שאתה בא, יש משהו מאוד כיף בזה, וזה מקצוע מאוד אופטימי בעיניי. אני חזרתי בסופו של דבר למחלקה פנימית, כי הרגשתי שאני מאוד רוצה את החולים שלי, ואני רוצה לנהל את החולים בעצמי. בתור יועץ אתה יכול לתת עצה, אבל בסוף אתה לא מנהל את האירוע. אבל יש משהו בלהיות יועץ שבאמת הוא מאוד ככה, אתה
אתה יכול לעזור. וזה גם באמת זה מקצוע אופטימי, אתה סך הכל רואה תוצאות למה שאתה עושה. כן. אני מאוד אוהבת גם את השילוב שלו לחיים, זאת אומרת, יש המון ממשק עם החיים עצמם, הם מסתכלים על הקורונה, הם מסתכלים סתם על ווסט נייל, שהמגפה שהייתה בקיץ הקודם, וגם עכשיו תהיה שוב. כן? אולי, כן. איך את יודעת שתהיה מגפה? לא, ווסט נייל היה, שנה שעברה היו המון מקרים בישראל, ישראל היא מדינה אנדמית לווסט נייל, שנה שעברה היו אחר במקרים שהיו אי פעם במדינת ישראל, וגפות זה סיפור של האנושות, כן. התחממות גלובלית, אז יהיו מגפות. מקצוע שמאוד משתלב עם החיים, יש לו ממשק עם הטבע, עם כדור הארץ, עם החיים. וואו, איזה קטע. כאילו עם טבע כזה, עם משהו כזה פראי כזה. אז בואי נדבר טיפה על איך הגעת לנהל את המחלקה. את פנימית ה'. כן. איך הגעתי? גם שם, אני לא בן אדם שתכנן תוכניות מראש. גדלתי פה, התמחיתי פה. מי שניהל את המחלקה לפניי היה פרופסור ליבוביץ', שהוא איש מדהים, הוא באמת מנטור להמון אנשים. סתם להגיד כמעט כל מנהלי הפנימיות בבלינסון היו מתמחים שלו, איש מעורר השראה ממש, ועשיתי איתו הרבה מחקר, והתמחיתי פה, ואז הלכתי למחלות ציומיות גם בבלינסון, ובתוך ההתמחות אומרים שמנטור טוב, יודע לפניך, יש לו ויז'ן לגביך לפניך, כאילו הוא יכול לדמיין מה אתה מסוגל לעשות עוד לפני שאתה רואה את זה. וואו. והוא היה הרבה בתוך ההתמחות, אומר לי, את בן אדם של אנשים, את צריכה להוביל מחלקה, את צריכה לחשוב אם את רוצה לנהל מחלקה, או להיות פנימאית בתוך תת, את בן אדם של הסתכלות, הוא היה ככה מכניס לי את זה מדי פעם לחשיבה. ואת הרגשת שאת בן אדם של אנשים ושאת מתאים לך לנהל? ואני תמיד מאוד אהבתי לעבוד בצוות, אני מאוד אוהבת את זה, אני חושבת שאחד הדברים הכי כיפים בעבודה בבית חולים, זה שאתה עובד בצוות. אני בן אדם שמאוד אוהב לעבוד עם אנשים, אבל כשאתה מתמחה, אתה לא חושב שאתה תנהל, בטח לא את המחלקה שאתה מתמחה בה. וואי, מטורף, מחשבה מטורפת. אתה פשוט מתמחה במחלקה, ואתה רואה את המנהל שלך כמישהו מאוד מאוד לפניך בעניין הזה. ואז הלכתי למחלות זיהומיות, ומאוד נהניתי שם, וחשבתי שאני אטוס לפלו, ויהיה זיהומולוגית של מושתלים, שזה מה שהתעסקתי פה. ועד היום אני מתעסקת קצת במושתלי לב, אני יועצת זיהומיות שלהם, וממש כבר היה תכנון, ואז יום אחד הוא התקשר אליי, ואמר לי בואי, הייתי באה לשיחות אצלו בחדר. הוא אמר לי, אני רוצה שתחזרי למחלקה לתקופה, המחלקה צריכה אותך, התלבטתי ככה, אמרתי לו, אבל נורא טוב לי, כן. והחלטתי שאם הוא צריך אני חוזרת, חזרתי למחלקה, ומאוד נהניתי. חזרתי כבר עם תת, והיה לי המון מה לתרום, ודברים התגלגלו יותר מהר ממה שחשבתי, ואפילו ממה שרציתי, כי לפעמים יש ככה צירוף של הזדמנויות. הסגן שהיה שלו הלך לנהל פה מחלקה, זה היה פרופסור אלון גרוסמן, קיבל את פנימית ב' שהתפנתה מוקדם מהצפוי, ומצאתי את עצמי סגנית. וכשהייתי בחופשת לידה עם ברק, פרופסור ליבוביץ' התקשר אליי, והוא כבר היה קרוב לגיל פרישה. כן. הוא אמר לי, אני רוצה שתחליפי אותי, ואני רוצה שנגיש אותך למועמדת, שתגישי מועמדות לניהול, ואת צריכה להחליט, כי עכשיו צריך להחליט. וואו. ואני הייתי בחופשת לידה בבית, כן, עם זה תינוק. כאילו כל כך לא קשור. הרבה התלבטויות, אבל לא באמת כל כך הרבה, כי כל כך אהבתי את המחלקה, ובעיקר הרגשתי שאני רוצה לקבוע מה קורה פה, ואני לא רוצה שיקבעו לי. הרגשתי גם שזה המשך טבעי, והחלטתי ללכת על זה, אבל בכל זאת הייתה שם דילמה, בעיקר עם הבית באותו רגע. ואני חושבת שזה משהו שכן צריך לדבר עליו, כי אני חושבת אני לא בטוחה שזו אותה התלבטות לאישה וגבר בהיבט הזה. בטוח. ומצד שני, אני כל כך שמחה שככה החלטתי, כי אני לא מרגישה שוויתרתי על דברים חשובים בבית. כן. וצריך להגיד שזה לא היה מובן מאליו מצד שני.
הייתה בחירה מעולה. את שמחה שבחרת בזה? הרבה יותר נהנית מהניהול משאי פעם יכולתי לדמיין. באמת? מה הכי כיף? אני חושבת שכיף מאוד, קודם כל הכי כיף זה ליצור משפחה, ממש, ליצור משפחה שנייה. זה חשק לבוא להתמחות. כן, כיף לגדל מתמחים, כיף נורא לגדל מתמחים, זה פשוט עוד שלוחות של אושר, באמת, אתה מסתכל על האנשים האלה גדלים ומצליחים, ואיפה הם מתחילים ואיפה הם מסיימים, ואחר כך איפה הם מתקדמים, כיף נורא, וכיף להכתיב את האג'נדה, אני חושבת שזה כיף, לעשות מה שחשוב, לשים דגש על מה שחשוב, לנווט את העקרונות שלך, להקפיד על הדברים שמשמעותיים עבורך, לייצר רפואה, כמו שאתה רואה אותה, להוביל מחקר, להוביל לאן הסירה הזאת שטה, זה כיף. אחרי איזושהי תקופה שאת כבר מנהלת פה את המחלקה, התפרצות הקורונה ברחבי העולם, וקיבלת על עצמך לנהל את מחלקת הקורונה בבית חולים, נכון? אז די מהר זה קרה, ממש כשנכנסתי לתפקיד, כאילו... תוליכי אותנו את יציבות לא הייתה מאז שנכנסתי. אני תמיד מספרת שאני אפילו, האמת אני צריכה לספור, אבל כמות הפעמים, אפילו המרחב הפיזי, כן. כמות הפעמים שירדנו לחניון ועלינו ל-3 לעלות, -4 לעלות, כמות התזוזות, אני לא חושבת שבהיסטוריה מה, בקטע של מיגון כאילו? כן. כן, אז מה היה? אז קורונה היה אירוע מטורף, בתור גם זיהומולוגית, בשבילי זו הייתה תקופה משוגעת, אבל לטובה, האמת שלטובה, גם היו שם המון אתגרים, אבל אני חושבת שעשינו את האתגרים האלה, והפקנו המון טוב מהקורונה. בהתחלה זה לא היה מובן מאליו גם, כי היה מפחיד, לא היו חיסונים, המחלה הייתה מפחידה. וואו, ההתחלה הייתה מפחידה כל כך. ואתה צריך לקחת קבוצת אנשים, מנהלת מאוד צעירה, ולהוביל אותם באירוע הזה, ולהגיד להם, תשמעו, אנחנו נכנסים לתוך המחלקה, אנשים פחדו, היו אנשים שלא הסכימו לעבוד במחלקה. כן. היו אנשים שלא הסכימו לעבוד, וגם זה, לתת מקום לדבר הזה, ולהגיד, קצת כמו חיילים שנכנסים ומסתערים בקרב, ולהגיד, אני יכולה להבין את הפחדים, ובואו גם לדבר עליהם, וגם להבין אנשים שלא רוצים, ולהבין איזה פתרונות אנחנו נותנים לזה. כן. אני לא אשכח שבהתחלה היו הורים בבית ספר שלא רצו שילדים יבואו אליהם, כי ניהלתי מחלקת קורונה, פחדו להידבק. כן? איזה קטע. זה גם היה שם. זה נשמע היום מצחיק. וואי, היום זה נשמע הזוי, אבל לא, ההתחלה הייתה כל כך מפחידה. לא היה מצחיק. כן, נכון. אבל עשינו מזה, אני חושב, א', היה את האתגר הניהולי, אפילו בהיבט של איך המחלקה תיראה, איך עובדים, נעלי עבודה וזה, אבל בהיבט המקצועי, למדנו המון מזה, וגם אני חושבת שהייתה שם העצמה מאוד של המתמחים, בהיבט הזה שכל שבוע היינו עושים, לקחנו את האקדמיה, לכיוון של ממש קביעת פרוטוקול טיפולי בבית חולים, מה שהיינו עושים זה כל שבוע היינו עוברים, מתמחה היה מציג את הספרות, 3 פעמים בשבוע, אז מה שהמתמחים היו מציגים זה את הספרות שיצאה על קוביד. וואו. הכמות הספרות שיצאה הייתה מטורפת, כן. והיינו פשוט עוברים על המאמרים הגדולים, ומחליטים, ממש עושים ממש קריאה ביקורתית של המאמרים, וממש מחליטים על פרוטוקול טיפולי מתוך הספרות, אז גם כתבנו את הפרוטוקול הטיפולי, כמובן בשיתוף היחידה למחלות זיהומיות כולה, אבל ממש הובלנו את הדבר הזה, מה שהיינו המחלקה שהובילה את כתיבת הפרוטוקול. כי אתם בעצם הייתם המחלקה היחידה כן, היו תקופות ארוכות. מחלקת קורונה היחידה בבית חולים. אז זה התחלף, כל פעם מחלקה אחרת ירדה, אבל היינו התקופה הכי ארוכה היינו אנחנו, כי היינו גם פעמיים, וכתבנו, וגם עשינו את זה, כאילו, לקחנו את זה על עצמנו, כתבנו את הפרוטוקול הטיפולי, ותוך כדי גם העלינו מתוך זה שאלות מחקריות, ועשינו המון מחקר פורץ דרך בהיבט הזה, שהמתמחים היו שותפים לו והובילו אותו, אז היה שם המון
זה ממש, אני חושבת שזה פשוט החזיר אותנו לשורשים של מחקר ושל המקצוע הזה, שכאילו איך אתה מתמודד עם וירוס לא מוכר ועם מגפה, וזה היה מרתק גם לראות את ההתפתחות של המגפה מול העיניים, את המשחק בין החיסוניות של האוכלוסייה לבין החיסונים, איך אתה רואה את המחלה משתנה לך מול העיניים, וכותב על זה וחוקר את זה, ממש היינו רואים מגמה, וחוקרים אותם, מוציאים מאמרים, ורואים את זה קורה מול העיניים, כאילו ממש רואים את הספרות, כותבים את הספרות, כותבים את ההיסטוריה. זה היה מרתק, וגם הפרוטוקול הטיפולי השתנה ככל שהמחלה השתנתה, וגם בתוך זה, התפקיד של הרופא, כי היינו שם גם המשפחה של החולה, משפחות לא יכלו להיכנס פנימה, זה מטורף לחשוב, הליווי היו שם קשרים עם החולים שלא היו, יש לי ספר פה, תראה על השולחן, שקוראים לו לנשום, שזיו קורן הוציא של תמונות של הקורונה, והמחלקה שלנו פה מצולמת, זה ספר מדהים, גם שם מדהים, המחלקה שלנו מצולמת שם מדהים, פה. ממש שם מדהים. ויש פה פרויקט שלם תראי לי. נראה לך אותנו, שסטאג'רית אצלנו עשתה אפילו מניקור פדיקור מיוזמתה לחולים שהיו כל כך לבד לחולות, המאבטח בכניסה שהיה גם ספר קודם, תכף נמצא אותנו, עשה תספורות לחולים, כאילו היו שם... המאבטח בכניסה, מדהים. היו יחסים מאוד, הנה זה אנחנו, את רואה? מי זה הספיידרמן? אחד המתמחים. לא קירית. את רואה, דוקטור נויגל, שלט כזה מאולתר. איזה יופי, וואו. כן, ממש תקופה משוגעת. וואי, מטורף. אז אני רואה פה כאילו מישהו עם החלוק הזה של הקורונה עושה פן, זה גדול. כן, כן, זה היה... תמונות גאוניות. תמונות באמת אנושיות של רגעים שלא היה להם אף אחד, ולהחזיר את צלם האנוש לאנשים שישבו בחניון, בלא תנאים, בלי משפחות, לפעמים שבועות. אז במעבר חד לאנשים שהיו מתחת לקרקע בלי תנאים, בלי המשפחות שלהם במשך שבועות ואף חודשים ואף שנים. את קיבלת על עצמך גם לנהל את מחלקת השבים, או אפילו שוות הייתי אומרת. את יכולה לספר על זה קצת? וואו, אני יכולה לספר על זה הרבה, זאת הבעיה. קודם כל באמת זכות ענקית, וכמו שאמרתי קודם, זה באמת הזכות הכי גדולה שהייתה לי בקריירה שלי, ומפגש אנושי ומקצועי שלא מי העלה על הדעת. הסיפור שלי עם השבים התחיל עוד בשניידר, בעצם כשאפרת הרלב, המנהלת של בית חולים שניידר, ממש ב7 לאוקטובר, היא התחילה לחשוב על זה שיש ילדים בשבי, ושהם יחזרו, ומהר, זה היה... בטח יותר זמן ממה שחשבנו. יותר זמן שחשבנו, ואז היא התקשרה אליי, הכרנו כי היא ניהלה את בלינסון קודם, כן. והכרנו משם, מפה, והתקשרה ושאלה אותי, אמרה לי, נועה, תגידי, אם יחזרו אלינו ילדים, אז הם יחזרו עם האמהות שלהם, אני מניחה, ואת תוכלי, את תרצי לעזור לנו. הסבתות שלהם. הסבתות, בסופו של דבר חזרה גם סבתא אחת, לשניידר, והאם תהיי מוכנה לעזור לנו, לטפל במבוגרים? כן. אמרתי לה, מה זה מוכנה, אני בשמחה, איזו זכות ענקית, וכך היה, ובנובמבר 23 הייתה העסקה הראשונה, ההסכם הראשון, שהגיעו באמת ילדים עם אמהות וסבתא אחת לשניידר. תראה את הדובי שם מאחור הזה, הדובי של מחלקת השבים של שניידר. אוי, זה מעלה בדמעות באמת. וזאת הייתה זכות ענקית, והצטרפתי לצוות שלהם, שזה אגב גם אחד הדברים, אני חושבת שני דברים, בהקשר חיבור קורונה שווים, אז אני חושבת שאת שאלת למה פנימית. כן. ואני חושבת שכשחושבים על אם יש רופא בקהל,
חושבים על פנימאי, כן. וכשחושבים על להתמודד עם אתגר לא ברור, כן. ואיך נתמודד עם משהו שאנחנו לא בדיוק מבינים מהו, נגיד קורונה, יכלו לקחת כירורג לנהל מחלקת קורונה, אבל לא, כשאתה חושב על להתמודד עם משהו שלא בדיוק ברור לך, ואתה לא יודע בדיוק מה יקרה שם, אז אתה באמת חושב על פנימי. אותו דבר היה עם החטופים, שלא בדיוק ידעו איך הם יחזרו, מה יהיה... כן, לא היה מושג. היה צריך לחשוב, להמציא פרוטוקולים, להמציא רפואה, לארגן מחלקה שבכלל לא קיימת, אז בעצם חושבים על המקצוע הזה, שהוא לא מפחד להתמודד עם מה שלא יבוא. כן. אז בעצם ברגע שכבר שעזרתי שם וטיפלתי באימהות ובסבתא שהגיעו לשניידר, כבר אז התחלנו בבלינסון לחשוב על הקמת המחלקה, וקיבלתי את ניהול המחלקה, ובעצם התחלנו להקים מחלקה. כן. שזה אירוע שבאמת מטורף, והיה ברור שזאת מחלקת שווים ולא מחלקת חטופים, ובהיבט הזה היה ברור שהקונספט פה הוא קונספט חדש גם, שבאמת לא היה ולא כל כך היה מאיפה ללמוד אותו, שבשנייה שהם יחזרו מעזה, המקום הראשון והאנשים הראשונים שהם יראו זה אנחנו. היה ברור שזאת הולכת להיות איזושהי קפסולת מעבר בין השבי לחופש, והיה ברור שזה גם לא ייגמר באשפוז ובשחרור. כן. והיה צריך לבנות את כל המסלול הזה. וכמה זמן זה לקח לעשות את הבנייה של הדבר הזה? אז הייתי שמחה אם זה היה לוקח שבוע והם היו באים, אבל כן. מכיוון שלקח המון זמן עד ההסכם הבא, אז היה לנו המון זמן, היה לנו באמת יותר משנה, שזה באמת יותר מדי זמן, אבל בזמן הזה כל הזמן שינינו ולמדנו, וככל שעבר הזמן ניסינו לחשוב על דברים שעלולים לצוץ, ועל בעיות רפואיות ואחרות, ובאמת כל פעם שיצא הסרטון שכל עם ישראל צפה בו, אז כל מה שאני הייתי עסוקה זה להסתכל ולהגיד לעצמי, אז צריך לחשוב גם על זה וגם על זה וגם על זה, ולראות. מה למשל? למשל, המון דברים, למשל, לחשוב על לראות פציעות, ולחשוב עליהם, ולמשל לחשוב על הראייה, ועל חסר של ויטמינים, וכשרק אומרים אנחנו אוכלים רק, אז לחשוב מה זה אומר. מה המשמעויות של זה מבחינה תזונתית? כן, מה המשמעות הרפואית של זה, ולראות איפה הם יושבים, ולחשוב מה המשמעות השיקומית של זה. ואתה רואה שלא זזים, ואתה חושב על הסרקופניה שתהיה, ואתה רואה מישהו שמספר שהוא נפצע, בקיצור אין סוף מחשבות, ואתה רואה נשים, ואתה חושב מה זה אומר, ואתה שומע שמועות, ואתה מתכונן לדברים אחרים. הכל. ואז הם הגיעו. אז הם הגיעו, ואז קיבלנו ואז כולם שמעו שיש הסכם, ואז התרגשות מטורפת, ואז הכנות אחרונות, המון סימולציות, וכולם בוכים כל סימולציה, כי היא כל כך מתרגשות. מטורף, זה כל כך דימה את המציאות, ואי אפשר לחשוב אפילו על הרגע. ואז החיבור למשפחות, ולקצינים המלווים, ולהבין ממש מי מגיע אלינו, ולאסוף את כל האינפורמציה שאפשר עליהם, ואז הדבר המטורף הזה של אנשים, שמגיעים מהמקום הנורא ביותר שאפשר לדמיין, ואי אפשר לדמיין, ויוצאים זקופים, ויוצאים בני אדם, ויוצאים, נזכרת התמונה של התצפיתניות פה. כן. ויוצאים... התמונה שלהם מתחבקות. כן. כאילו כולם ראו את התמונה הזאת. נכון. אז הם יצאו זקופות וגאות. כן. ומה, כאילו, איך הרגשת ברגעים האלה שראית אותם? אני חושבת רוצה את המים שלי. זה מדהים כמה פעמים אפשר לחשוב ולהיות שם, וזה כל פעם לא יאמן. אני חושבת שהדבר הכי לא יאמן, ואני היום מלווה נגיד אותם כבר חצי שנה, כן. בתוך השיקום, ואני חושבת שהאנושיות כאילו שיצאה, והחברות שיצאה, מתוך מקום שאתה
יכול לדמיין שאנשים יצאו ממורמרים וכועסים כל מה שאתה רק יכול לדמיין, אבל אתה לא מצפה לפגוש, אתה לא מצפה לפגוש אופטימיות, אתה לא מצפה לפגוש חברות, אתה לא מצפה תעצומות נפש כל כך. כן, תמיד החיוכים כאילו שאותי הפתיעו באופן אישי, אני לא יודעת אם זה צריך להפתיע אותי, אבל זאת הייתה החוויה שלי. כן, אתה מצפה, אתה לא, אני חושבת שהתעצומות נפש של האנשים האלה הפתיעו את כל עם ישראל. כן. וגם אותנו. כן. והיה פה לחץ ציבורי מאוד גדול, והמון תקשורת. נכון. זה השפיע איכשהו על הצורה של ההתנהלות שלכם? קודם כל זה באמת מאוד לא טבעי לרופא להיות בתוך סיטואציה א' כל כך מעורבבת עם אירוע לאומי, היה את הקורונה, זה גם היה אירוע, אבל זה מאוד לא דומה. חשיפה תקשורתית, שזה משהו שעבורי היה מאוד מאוד לא טבעי, והיה ברור שזה חלק מהאירוע, אבל המון, אני חושבת שאחד הדברים שמאוד ברורים לנו זה שאנחנו קפסולה שצריכה להיות מאוד מגנה, כן. שצריך להיות אזור סטרילי לחלוטין, שהאינפורמציה לא צריכה לצאת בשום צורה, אנחנו לא, נכנסנו למחלקה בלי טלפונים, בלי לצלם, לא היה צלם שלנו בפנים, לא היה שום דבר כזה, רק הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, זה היה נורא חשוב, זה אזור שלא נכנסו אליו, רופאים, אפילו הרופאים הכי בכירים בבית חולים, אף אחד לא יכל להיכנס בלי אישור ובלי סיבה נורא טובה להיות שם, תדרכנו כל רופא שנכנס פנימה, לא משנה אם זה הרופא הכי בכיר שכבר ראה, לא יודעת מה ראה ולא ראה, אלפי חולים, קיבל תדרוך, כאילו כמו אחרון הסטאג'רים, כן. מה כן לעשות, מה לא לעשות, איך כן, איך לא, זאת ממש... כי יש פה רגישות נורא נורא גדולה במה אומרים, נכון? כן, רגישות מאוד גדולה במה לא אומרים, במה לא שואלים, במה לא מתפתים לעשות, לתת את זכות הבחירה, להחזיר את זכות הבחירה, כמה רחוק ללכת עם אפשרויות טיפוליות, דחוף לא דחוף, מה כן ולא עכשיו פותחים, המון דברים. והתקשורת, כן, זה היה, זו עוד חוויה שלא בטוח שלא היית נכנסת אליה בזה. אבל זה חלק מהעניין, כל עם ישראל רצה לראות ולשמוע, וזה גם הכי טבעי. ומה הדבר הכי מאתגר שהיה לך בטיפול בהם? אני לא יודעת אם יש משהו שהיה הכי מאתגר, קודם כל אני חושבת ששמחנו לראות, תמיד ברפואה אתה מתכונן לגרוע מכל, ושמחנו שהרגשנו שהתכוננו לכל התסריטים, ושבעצם בהכנה שלנו היה משהו מאוד שלם. כן, הרגשתם ממש שההכנה הייתה בסוף מלאה ושלמה? כן, אני חושבת שההכנה הייתה מאוד טובה. אני חושבת אגב שבאמת בכל מחלקות השווים הייתה הכנה מאוד מאוד טובה, בכלל היינו גם קולגות, לנו, כל מחלקות השווים נוהלו על ידי פנימאיות נשים. איך את מסבירה את זה? בכוונה? בכוונה היה, כן. קודם כל גם הצוות שהרכבנו כשהבנו שקודם כל יגיעו, היה תיעדוף ברור, ידענו שאנשים מגיעות ראשונות, והיה לנו ברור שאישה לא תתנגד להיות מטופלת על ידי אישה, אבל לא ידענו שהן מוחזקות על ידי שובים גברים, ולא ידענו האם תהיה התנגדות להיות מטופלת, זאת אומרת, האם יהיה טריגר או קושי שגבר יטפל. היה ברור שאף אישה לא תתנגד להיות מטופלת על ידי אישה, וזה היה משהו מרכזי שהוביל בהתחלה. כן. ובתור פנימאיות וקולגות, גם היו לנו היה המון שיתוף בינינו, היו שיחות שבועיות שמשרד הבריאות ארגן, ונוצרו גם בינינו קשרים, והיינו מדברות ומשתפות, ואני חושבת שזה גם מאוד עזר, לעשות למידה ארצית כזאת. ושאלת על קושי, אני חושבת
נורא היה ברור לנו שזה צריך להיות מושלם, מושלם עם 0 טעויות. כן. והמתח בדבר הזה, כאילו זה הולך להיות מושלם, ולא יהיו פה, אז זה היה להחזיק את זה, כן, אז לא יודעת אם זה מפחיד, אבל זה אחריות כזאת, שאתה יודע שזה חייב להיות מהבחינה הזאת. אבל הצוות של המחלקה היה פשוט מדהים, ומולטי דיסציפלינרי, ואנשים שנבחרו, ונורא רצו. את בחרת את האנשים? אני בחרתי את הרופאות, בהתחלה זה היה רק רופאות, אחר כך הצטרפו גם קצת רופאים, כן, היה צוות מדהים, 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 יש עוד הרבה אנשים מדהימים שהיו יכולים להיות חלק, כמות האנשים, כולם רצו להיות חלק, כולם רצו להיות חלק, כולם רצו לתרום, וכל דיסציפלינה, מנהל, נגיד המנהלת של פיזיותרפיה בחרה את האנשי מקצוע שלה, והיו לנו, וכך כל הדיסציפלינות, אבל הייתה עבודה מאוד הרמונית, אני חושבת שזה לימד אותנו שכשיש מטרה אחת גדולה, אפשר לעבוד צבא ומשרד הביטחון ושב"כ וכל המקצועות, כולם יכולים לעבוד בהרמוניה מושלמת. כן. מושלמת. ואתם עדיין בקשר? אתם בתהליך של טיפול בעצם שהוא מתמשך? כן. בנינו, שוב, זה הכל לבנות, כמו שאת הפרוטוקול של המחלקה בנינו מאפס, פשוט מספרות שנוגעת ולא נוגעת, ומ-common sense ומחשיבה משותפת, אז אותו דבר עשינו לגבי השיקום, אני מובילה את השיקום יחד עם דוקטור מיכאל בחר פה, שהוא מנהל השיקום בבלינסון, בנינו שיקום, והיה לנו נורא נורא ברור, שצריך לשחרר את חבל הטבור ככה לאט לאט. זה קטע שאת אומרת חבל טבור. כן, כי זה ממש לידה מחדש, הדבר הזה, זה כמות האנשים שהשתמשו בדימוי הזה, כשאת נגיד שואלת שמעו את זה בתקשורת, ראינו את האימהות, השתמשו בדימויים של צירים בדרך לשם, לפגוש את הילדים, והשתמשו בדימויים של לידה במפגשים, ואני תמיד, זה עבר לי בראש תמיד, החיבור, המפגש בתוך המחלקה של המשפחות, הצעקות, זה מאוד מאוד התחבר לי לחדרי לידה, גם זה שאתה לא יודע בדיוק לתוך איזה אירוע אתה נכנס, כאילו מה אתה מקבל ואיך הולכים מפה. כן. אז גם בשיקום היה לנו ברור שאנחנו מתחילים ממשהו יותר אינטנסיבי, וברור שזה בנוי אישי לכל אחד, אבל לאט לאט משחררים את זה לפחות ופחות, לפי הצורך ולפי התחושה, והיה לנו ברור נגיד אצל הבנות, שאנחנו משתמשים בכוח של הקבוצה, ושומרים על הדבר הזה גם, כמו שברפואה הרבה פעמים יש את הכוח של הקבוצה. כן. ובנינו פרוטוקול שמתחיל מאשפוז יום שיקומי, ולאט לאט עובר לפורמט מרפאתי, והיה לנו, לי היה ברור גם מהספרות של פדויי שבי של מלחמת יום כיפור, היה לי ברור שגם צריך לעשות ימי צ'קאפ יזומים, לא רק לחכות שדברים יצוצו, אלא גם לבדוק דברים שאתה חושב שאולי יצוצו כל תקופה. כן. אז גם את זה אנחנו עכשיו ממש נכנסים ליום הצ'קאפ הראשון שלנו. וואי, בהצלחה. ואנחנו בקשר כל הזמן מדהים. עם הבנים ועם הבנות המדהימות האלה, והבנים המדהימים, כן. יש משהו שאת מרגישה אולי שלקחת מהטיפול בהן הלאה, גם בכאילו בניהול או בזה וגם בטיפול עצמי. זה בהן ובהם, היו לנו גם 4 בנים. לא ידעתי שהיו לכם גם בנים. סליחה, חשבתי רק בנשים. פעמיים את התצפיתניות היו בשתי פעימות, ואחר כך קלטנו 4 בנים, כן. אז בהן ובהם. משהו לקחתי המון דברים. אני חושבת שמה שלקחתי ולא חשבתי שאני אקח, זה כמה הם לימדו אותי להסתכל על החיים אחרת, זאת אומרת, זה אולי נשמע טריוויאלי, אבל אני באמת הסתכלתי עליהם, מסתכלים על החיים, ולומדים מחדש, ואסירי תודה מחדש על רגעים נורא נורא קטנים, כשאתה רואה מישהו לוקח טישו,
ומסתכל עליו ואומר כאילו איזה כיף שאני לא צריכה להפריד את זה לשכבות נגיד, או לא צריך להפריד, ומסתכל על השמש ואומר כאילו איזה כיף זה השמש על האור, רגעים נורא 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 קטנים של הערכה מחדש, כאילו באמת נולדת מחדש, ובמקום להיות מתוסכל, אלא להיות אסיר תודה על הדבר הזה, ואני חושבת שבאמת באופן עמוק, לא במחשבה, באמת נכנע, באופן עמוק, אני מזה למדתי איך אני מסתכלת על החיים לא כדבר טריוויאלי, ואיך אני ממש מרגישה שהם גרמו לי להסתכל על המון דברים בהסתכלות בזווית חדשה, ממש בתוך החיים שלי. וואו. זו מתנה ענקית. וואו. חשוב, כאילו וואו, ממש חשוב גם. כן, זה לא קורה לך הרבה באמת בחיים. זה כאילו גם מצחיק שאת אומרת, לא מצחיק, אבל זה מעניין שאת אומרת את זה בתור גם רופאה שרואה המון חולי וסבל זה נכון. כאילו מוות בתוך החיים שאת חיה, נכון. שאת מתמודדת עם דברים נורא נורא קשים במחלקה פנימית, וזה תמיד שם פרופורציות. כן. אבל זה כאילו עוד זווית אני חושבת שכרופאים אנחנו באמת מלווים אנשים בשעות מאוד קשות, כפנימיים בטח, ותמיד הרגשתי שיש חולים ומשפחות שמטעינים אותך מחדש, וגורמים לך להתמלא, זה כל הזמן יש פה דואט בתוך המקצוע הזה, זה מקצוע שנותן המון חזרה. כן. זה קורה כל הזמן, אבל זה היה בעוצמות מאוד גבוהות, אז כן. זה עשה את זה, זה קורה כל הזמן במחלקה הפנימית, אבל כן, אני חושבת שהמפגש ממלא אותך הרבה. כן, מדהים, באמת. אז אני אשמח, רגע, אני לא צריך לשאול את זה. זה כאילו שיחה כל כך... כן, גם לא דיברנו על הפקולטה. לא דיברנו על כלום, לא דיברנו על כלום. לא הספקנו כלום, כן. לא יכולה, זה קצר מדי. תקשיבי, יש פודקאסטים של כאילו 3 שעות כזה. כזה אני אעשה יום אחד. מי שומע אותם אבל. מישהו מאזין, כאילו, זה. אז מה יש לך לספר על הפקולטה? לא, אני חושבת באמת, הפקולטה זה דבר משמעותי, חינוך רפואי זה דבר מאוד מאוד חשוב. כמה באמת את מסתעסקת בזה ביום יום שלך? המון, המון. חינוך רפואי, קודם כל בתור מנהלת מחלקה פנימית, ויגידו לך את זה, אני חושבת כל מנהל מחלקה פנימית, חלק גדול, מחלקה פנימית זאת מחלקה שמייצרת רופאים. נכון. ואם תחשבי על זה, גם בסטאז' גם כסטודנט זה הבסיס לרפואה, אין מישהו שהסבב בפנימית הוא לא סבב משמעותי שהשאיר עליו חותם. כן. זה אחד. אחר כך אתה בא בסטאז' זה מקום סופר משמעותי בתוך הסטאז'. ואחר כך ההתמחות. זה גם באמת מה שמלמד אותך להיות רופא. כן, זה הבסיס של כל המקצוע. כל השאר זה האקסטרה של הרפואה. אני מסכימה. אבל אנחנו ממש, אנחנו מקום שמייצר רופאים, וזאת אחריות מאוד גדולה. אני לא חושבת שיש משהו יותר חשוב מזה. להיות רופא אחד זה טוב, זה אחלה, זה חשוב, אבל לייצר דורות של רופאים אין דבר יותר מדהים מזה. ויותר חשוב מזה. אז אני מסתכלת על זה כחלק ממש משמעותי בתוך המקצוע שלי, כן. חינוך רפואי, יש לי את המתמחים שלי, שלהם אני מחויבת, זה ברור, כן. צריך לדבר על זה אפילו, מי שהם יהיו כרופאים בכירים, זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות, לעזור להם להגיע לאן שהם אמורים ורוצים להגיע, ולהטמיע בהם את הערכים שבעיניי חשובים, ואת ההסתכלות המקצועית, ואת הרופאים שאנחנו רוצים שהם יהיו, אבל חינוך רפואי זה תמיד היה חלק משמעותי, אנחנו מחלקה שמקבלת קבוצות סטודנטים יותר מכל מחלקה פנימית, כלומר הכי הרבה שאפשר, כל השנה אנחנו מלמדים, אני חושבת שזה רק מעלה את הרמה של המחלקה, זה מוציא טוב, אצלנו במחלקה נגיד להיות טיוטור זה פרס, כן. זה באמת פרס, ואיך הגעת לנהל את הבית ספר השש-שנתי? אני ראשה את המסלול השש-שנתי, אז תמיד הייתי מעורבת בהוראה ובפקולטה, וכשהתקשרו כשפרופסור קרן אברהם, הדקנית, התקשרה להציע לי את התפקיד, אז מאוד התלהבתי, כי אני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים שאפשר לעשות, ולהשפיע מההתחלה,
וזה גם התערבב בדיוק עם תקופה, אני כנראה אוהבת להיכנס לתפקידים כשיש מהפכות, אז... אבל כאילו את לא יודעת, את כאילו נכנסת אליהם שנייה לפני המהפכה. זהו, אז בדיוק זה קרה בשנה שהייתה אקרדיטציה בכל הפקולטאות בארץ, ואקרדיטציה לכל הפקולטאות בארץ יצאה עם הרבה תובנות של הרבה שינויים שצריך לעשות בכל הפקולטאות בארץ ובכל צורת ההוראה שלנו. אז נכנסתי לתפקיד בתוך תקופה שעשינו המון שינויים בתפיסה של ההוראה, בתוכנית ההוראה, ואני אחראית על השינוי בתוכנית של השנים הקליניות. עשינו המון דברים שרק עליהם אפשר לעשות פודקאסט שלם בנפרד. לא, יש, כאילו, לדעתי על כל נושא היינו יכולות לעשות פרק של שעה. אבל... אז אני נורא שמחה שיש לי את הזכות הזאת גם, ועשינו המון דברים שעוד נראה איך הם, כשאנחנו מתחילים להניע אותם עכשיו ולשנות, שינויים זה דבר קשה. קשה. כי זה תמיד מלווה המון התנגדויות וקושי, אבל אני חושבת שעשינו הרבה דברים טובים, ואיך זה משתלב בחיים. כן, וגם כאילו מה זה אומר להיות ראשת המסלול? אז יש את ראש בית הספר, יש מישהו ראש בית ספר, ובעצם מתחתיו יש את ראשת התוכנית 4 שנתית, ואני שאני 6 שנתית. אני גם אוהבת שאת אומרת ראשת. בפועל זה תפקיד שאפשר כמו כל תפקיד לקחת אותו ל1,001 דברים, אבל זה אומר שאני אחראית על הדברים שקורים במסלול הזה. זה אומר, זה מתחיל תראי, זה כולל כל כך הרבה דברים בתקופה האחרונה, כי יש סטודנטים שהם מילואימניקים, אז אפילו להיפגש, לחשוב על איך אנחנו עוזרים להם, ולהיפגש עם המילואימניקים האלה, וקודם כל לראות מה שלומם, וגם לבנות להם תוכנית של השלמות, ותוכנית אישית, ולהבין מה הם צריכים, ומה הקשיים. זה ברמה האישית, ולהיפגש עם סטודנטים שחווים טלטלות וקשיים בתוך השנתיים המטורפות האלה, שהם בערך מלווים את התפקיד שלי גם, ולעשות את החשיבת עומק לאיך אנחנו רואים את הלימודים, את לימודי הרפואה בשנים הקרובות, ולעשות את השינויים האלה בתוך לימודי הרפואה, להיפגש עם אנשים, להסתכל על הערכות של הסטודנטים בתחומים שמעניינים אותי, למשל במקצוענות, שבעיניי זה הדבר הכי חשוב בערכות של סטודנטים, להבין איפה יש דברים שלא קורים איך שאנחנו רוצים, להסתכל על הסודות הקליניים, לראות איך הם פועלים, והאם ככה אנחנו רוצים שהם יפעלו, ולעשות אישור קו בין דברים, ולקבוע מטרות, מפה ועד ירושלים. לא פחדת לקחת כל כך הרבה על עצמך? אני תמיד אומרת שסבא שלי שהיה רופא, אז הוא היה אומר שאם אתה רוצה שמשימה תתבצע, אז תסתכל על הבן אדם הכי עסוק בחדר, ותיתן לו את המשימה. כן. אני לא יודעת אם הוא צדק, אבל אני חושבת שיש מקום, תמיד יש לנו יותר מקום ממה שאנחנו יכולים לדמיין מצד אחד, וכשאתה עושה משהו שמלהיב אותך, ושאתה רוצה לעשות אותו, אז אתה עושה, זה לא על חשבון כלום, כן? דברים, אתה יודע, דברים קורים בערבים, דברים אחרי שהילדים הולכים לישון, אני מתחילה את העולם החדש שלי, השני, ועושה דברים, אבל אני ממש אוהבת את זאת. אני חושבת שחלק המקצוע הוא גם תחביב אצלי, ושמתי המון תחביבים בצד, צריך להגיד את זה. אני חושבת אני חושבת שאתה צריך להחליט לתעדף, זה מקצוע שכל הזמן צריך לתעדף בו. הוא חייב להיות גם קצת תחביב, כי אם אתה לא נורא אוהב את זה, זה קשה. אז בתוך זה אני מתעדפת. ברור לגמרי שהמשפחה שלי והמקצוע זה הדבר המרכזי בחיים שלי, זה אין שאלה. כן. והם כל הזמן הם מתועדפים, ודברים אחרים מתועדפים למטה. עכשיו, אני לא עושה דברים, נגיד קלרינט שהייתי מנגנת, שמתי אותו בצד, אני אחזור אליו, בטוח, אבל בסדר, זה מחיר קטן בעיניי, אז אני עושה דברים אחרים. אז זה גם ענה על השאלה לאיזון בית ומשפחה. כן. יש לך עוד משהו להגיד בנושא הזה? אני חושבת המון על זה, אין תשובה לדבר הזה, אפשר לדבר על זה שעות.
בית הוא חלק מהמקצוע הזה, זאת אומרת, אתה צריך תמיכה מהבית, אין שאלה. הבנות המדהימות שלי, אני מרגישה שדוגמה אישית זה משהו מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שלהגיד לבת שלי, בנות יכולות לעשות הכל, זה נחמד, כן. אבל שהיא באמת תרגיש את זה, זה דבר משמעותי. ואני מרגישה, חוץ מזה שהבנות שלי עוזרות לי בטירוף, ודוחפות אותי קדימה בטירוף, במבט שלהם, בשיחות איתם, בזה שהבת הגדולה שלי יודעת לתת ייעוצים זיהומי. באמת? היא יודעת את המחלות זיהומיות הבסיסית. רגע, בת כמה היא? היא בת 16. אני קצת צוחקת וקצת לא. וואו, רגע, זה מטורף. שמות שיחות כל הזמן, את יודעת, בסוף יש דברים שחוזרים על הזמן. היא יודעת לתת ייעוצים זיהומיים. בסיסי, לכירורג נגיד היא יכולה להגיד. מה? אני קצת צוחקת, אבל אני חושבת שהיא יודעת קצת רפואה. וואו, מושלם. אבל... לא, זה שאיפה כאילו גם מטורפת בחיי, כאילו אני מבחינת, עוד אין לי ילדים. אבל השאיפה שלי זה כאילו אני אעשה ילדים כדי שבבוא היום הם יוכלו להכין לי קפה ולהביא לי אותו למיטה, אז כאילו להיות שלוחה שלך בעבודה זה היסטרי. לא, מה שאני באמת אבל בלי צחוק חושבת זה כשאני מסתכלת עליהם ובאמת מרגישה שהן חושבות ויודעות שהן יכולות לעשות הכל ואני באמת מרגישה את זה, אז אני מרגישה שמשהו חשוב קרה. ועזרה, אבל עזרה מהבית זה דבר חשוב, תשמעי, ההורים עוזרים, בעלי דוחף המון, והמשפחה היא חלק מהאירוע, אבל אני חושבת שאחד הדברים שחשוב להגיד לעצמך, זה מה אתה לא רוצה לפספס, ולדאוג שלא תפספס את זה. אני משלב מאוד מוקדם, אני חושבת שתכנון זה דבר נורא חשוב במקצוע שלנו, אתה חייב להיות מתוכנן, ואם אתה יודע שיש אפילו, לא יודעת, טיול בגן ואתה רוצה ללוות אותו, אז תעשה תורנות יום לפני, תלווה את הטיול. את עדיין עושה תורנויות? לא, כשאתה מתמחה. וואו, נבלתי. לא. אבל, או תיקח חופש, לא, אני אומרת כשאתה צעיר, ואז זה משהו שכל הקריירה מלווה אותך, כשאתה יודע שיש משהו שאתה רוצה להיות בו, אז תהיה בו. כן. טוב, מה הדבר הכי כיף בלנהל מחלקה פנימית? הכי כיף? הכי כיף. לעבוד בצוות המתמחים. מה הדבר הכי גרוע בלנהל מחלקה פנימית? מכתבי תלונה? איך הם עוד מעיזים להתלונן? יש, תמיד יש על מה. ממה את שואבת את הסיפוק הכי גדול בעבודה? מהאנשים. מה המשפט הכי מעצבן ששמעת השבוע? וואה. אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, אז נראה לי שנעבור הלאה. פס. מה הפדיחה הכי גדולה שהייתה לך בבית חולים? זה סיפור אבל. בסדר, אז מותר. אוקיי. אני אתן דווקא דוגמה בתור שהייתי צעירה, שהייתי בסטאז'. כן. כן? אז לקיחת דמים שנגמרה במרחץ דמים בכל החדר, עם שפריץ all over the place, עם אחות שנוזפת בי בתור סטאז'רית, וחולה נורא נורא חמוד שאומר לי שעכשיו אנחנו בברית דמים, ומקטין את כל האירוע. איזה מתוק, ממנו לא הגיע מכתב תלונה. אבל באמת אולי זה כאילו בגלל הגישה והחיוך. אם לא היית רופאה היית? מקצוע טיפולי. פסיכולוגית. קפה שחור או קפה הפוך? הפוך. כן? איזה כיף. מפנק. ראיתי את הרעיון לא רעיון, שהעברת כזה בפאנל של כלכליסט. איך שיער שלך היה כל כך יפה ומבריק? זה נקרא פן. פן. אז זה היה מושלם. אוקיי, וטיפ חשוב לסטודנטיות או לרופאות צעירות שנושאות עלייך עיניים ורוצות גם להיות מנהלות ולעשות דברים גדולים. אני חושבת קודם כל שצעד צעד זה נראה לי הדבר הכי חשוב, שצריך ללכת בצעדים קטנים, ושבאמת השמיים הם הגבול. אני חושבת שלהאמין בעצמך ולמצוא את האנשים בדרך שמאמינים בך, ושנותנים לך להוציא מעצמך את מה שאתה יכול, זה דבר חשוב, לבחור את המקומות שמגדילים אותך ולא מקטינים אותך. זה נכון לכולם, לא רק לנשים. מדהים, תודה רבה רבה. תודה לך. נהניתי מאוד. תודה, גם אני.
תודה רבה שהייתן איתנו בפרק הזה. אנחנו מחכות ומייחלות לשובם בשלום של כל החטופים שטרם חזרו הביתה. לחזרת החיילים, בריאים, בגוף ובנפש, ולסיום המלחמה. אני רוצה גם לעדכן שפרופסור נועה ואני עשינו ביחד פרק לפודקאסט את היסטרית, שזה פודקאסט רפואי לנשים. הפרק על דלקות בדרכי השתן, כי פרופסור נועה היא זיהומולוגית, ואני יודעת שכבר יש התרגשות לקראת היציאה של הפודקאסט הזה. הוא יצא בתחילת נובמבר, ואני מבטיחה לעדכן. אם אתם רוצות עדכונים, ואם אהבתם את הפרק הזה, ואתן רוצות לשמוע פרקים נוספים של הפודקאסט הזה, אז תעשו עקב לתוכנית, ולכו לשמוע את כל הפרקים שכבר יצאו. ואנחנו נתראה בפרק הבא, בתקווה אחרי שכולם יחזרו הביתה. אמן, אמן, אמן. ביי.